על ידי שוטר. אילן תפארה, בן 23. נרצח על ידי שוטר. יאיר מלכמו, בן 21. נרצח על ידי שוטר. רפאל ירדאי, בן 47. נרצח על ידי שוטר. יוסף סלמסה, בן 22. נרצח על ידי שוטר. דשא ומולה, בן 34. נרצח על ידי שוטר. אברהם דמתי, בן 19. נרצח על ידי שוטר. ממש מזעזע הסיטואציה הזאת, אני מקריא לכם את שמות המתים ואתם מתבטחים לכם שם. שוטרי משטרת ישראל. נרצח על ידי שוטרים. שחר ממן, בן 34. נרצח על ידי שוטרים. יהודה ביאלקה, בן 24. נרצח על ידי שוטר. תמר בן ברוך, בן 20. על ידי שוטר. נרצח על ידי שוטר. אלי סברת, בן 16. נרצח על ידי שוטר. אהרון מקונן, בן 21. נרצח על ידי שוטר. אילן תפארה, בן 23. נרצח על ידי שוטר. יאיר מלכמו, בן 21. נרצח על ידי שוטר. רפאל ירדאי, בן 47. נרצח על ידי שוטר. יוסף סלמסה, בן 22. נרצח על ידי שוטר. גשא ומולה, בן 34. נרצח על ידי שוטר. אברהם דמתי, בן 19. נרצח על ידי שוטר. סלומון טרפה, בן 16. נרצח על ידי שוטר. שחר ממן, בן 34. נרצח על ידי שוטר. סרגי חנוכאיר, בן 35. נרצח על ידי שוטר. יהודה ביאדגה, בן 24. הנה השוטרים עם הטאבלט מסתכלים על המעצרים שהם עשו ושמחים נראה לי. הנה תורג'מן מפקד האירוע. דרך אגב, אתם מכירים את הסיפור של אהרון מקונן? אהרון מקונן היה בפארק הלאומי באשקלון. הוא קיבל כדור אחד בלב וכדור אחד במצח. האם זה לא רצח? לקבל כדור אחד בלב וכדור אחד במצח. לשוטר, לאן לקחתם את עומר? גבר, לאן לקחתם את עומר? גבר, אתה רוצה תעמוד שם, שומע? כן, אבל לא, גם פה מותר לנו לעמוד. בסדר, אבל אל תעמוד על השוטרים, אתה מסכן אותי. למה? ככה, כי אני מרגיש ממך מאוים. אתה מרגיש ממני מאוים? אתה עם נשק. אתה מאוים, תחייך כמו שאתה מחייך כל הזמן. איך? לא, מה אתה, דווקא יפה, אתה יכול לדגמן, אתה גם גבוה. אתה יכול... לא, אל תדחף אותי לאוטובוס. אל תיגע בי. מה זה יאללה? מה אני חבר שלך? דבר לחברים שלך יאללה. תן, יעבור הכביש, יתפנה הכביש, אני אעבור. תן לי, רגע. מה קרה? נהיה לך רצח בעיניים. אז תעזוב, בלי עדיין. תוריד העד. תוריד העד, מה אסור לי? אסור לי להגיד לך תוריד העד? מה אתה אלוהים? עבור לשם. לא, הוא אומר לי שאסור לעמוד פה גם. הנה, הראתי. אתה דואג לי אתה? הבאתם עלינו את שלטון של איראן, מדינת ישראל, כביכול מדינה נאורה. שימו עוד מים, היא צמאה. תשתה היום, היא תחזור לבית. תקשיב, תזיז אותו מהנרות, תזיז אותה. תראה, הם יתפסו אותי בלבד, ישר יקרו. כמו ש... כן, כמו שעשו לעומר. מה הם יעשו אם אתה תהיה לבד? הם ישר עוצרים אותך. למה?
מה נשמע? מה היה צריך? מה זה על מה? לקחו את עומר על זה שהוא דיבר. זה מה? איזה חרוצים אנחנו, אה? איזה חרוצים? 750. שוטר, שוטר, על מי אתה שומר? וואי וואי וואי, יהיה מכיר, תרגיע, אתה מכיר, וואי וואי וואי, בושה פלימה, בושה, בושה, נפסו, מלס, בוא רגע. אני, אנשים נרצחים ואתה... עד יום ראשון, עד יום ראשון. אני לא מאחל לך מה שקרה למשפחות האלה. אתה עברת עם האוטו שלך מקודם, ורקת לשוטר האוטו, תן להם מכת חשמל. אתה, נכון? אנחנו יום ראשון לחשמל אותך. זה הצעת הכי טופל. הצעת הכי טופל של אזרח מדינה. איך אין לך בושה בכלל לעמוד פה עוד אחר כך? אחרי שזו העצה שנתת להם, להכות בהם בטייזר. רגע, אם אני שם, מותר לי? עזור, עזור. ככה נראה אזרח מדינת ישראל. הוא הולך ללכת את הלילה הזה עם קשיים, הרהורי לב, על הדברים שאתה מוציא מהפה שלך. שאתה שותף כל הרצח. אזרח במדינה שמדרבן שוטרים להכות מכה את טייזר באזרחים שעושים מחאה לגיטימית. זה לא יפה. על הקפת בושה אין לך. הילדים שלו. עצוב שבמדינה הזו, עד שזה לא מגיע לפתח ביתך, אתם לא יודעים. עלובי נפש. אמן, נרצחו לך את הילד. לא, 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 לא. אל תגיד את זה, ואל תרד לזה, לא, אל תרד. לא, לא. שלום. זה יגאל הילד שלו. לא. אתה יכול להגיד מה שהוא רוצה, אני רוצה לאחל לו שהילדים שלו. אמן. אמן. זה לא משיג. אמן שזה יקרה להם. סליחה, שזה ידפוק אצלו בבית. כן צריך. בוא יקבור את הילד שלו. הוא יבין. כן צריך, אבל אתה לא צריך לרדת. בן אדם חרב, נחות. לא, אף אחד לא צוחק, זה לא נכון. אתה היחידה שפה, אף אחד לא, אף אחד. כל אלה, כל אלה. כל הלבנים בצד שני, אף אחד לא יעמוד איתנו, חוץ מי יחסים לי, בודדים. מה יקרה פה מחר, רק אלוהים יודע. להפוך את הבית של ארדן. אתם תצטרכו להביא גם עיר אחרת. אז אדון ארדן יגיד לעצמו. גם הכלבנים שם. הוא יהפוך את ההחלטה של אדון מפקד מחוז מרכז, אשר יתקיר בחזרה את המרחב הזה. אנחנו מוכרים, לא מוכרים על הכל. רגע, למה? למי? אני ישיבה, לא עשרה, אלא מאות. עובר על החום. בסדר, מותר לו, הוא למה? לא הלכו. אשר
חברים, כל אלה שצופים פה בלייבים, תבואו מחר, אנחנו נוציא את האישורים. לא יכול להיות שניצב ייתן הוראה. כנסו לבתים, תסגרו את החלונות. הנה זה שהמליץ להשתמש בטייזרים.